בעל עסק, אתה עובד קשה. אולי קשה מדי? זמן יקר מתבזבז על משימות חוזרות ובירוקרטיה שפשוט אוכלת לך את היום. אתה צודק, אבל מה אפשר לעשות? הערו לעצמכם, לידים מהרשתות החברתיות ישר למערכת. הודעות וואטסאפ שיווקיות נשלחות לבד. הלקוחות קובעים פגישות דרך יומן דיגיטלי שמתעדכן אוטומטית. ובוטים חכמים עונים לשאלות 24/7. זו אוטומציה עסקית והיא משנה את כללי המשחק. פתאום, יש לכם יותר זמן להתמקד במה שחשוב. לקוחות, פיתוח וצמיחה אמיתית. אתם חוסכים כסף, מצמצמים טעויות ונהנים מיעילות מקסימלית. תנו לעסק שלכם לעבוד חכם, לא רק קשה. וואו, זה מדהים. איך לא עשיתי את זה קודם? אנחנו בפלואו סמארט, המומחים שלכם לאוטומציה עסקית מותאמת אישית. רוצים לשחרר את העסק מהבירוקרטיה ולתת לו לנסוק? צרו איתנו קשר עוד היום לייעוץ חינם.